היי לכולם וברוכים הבאים לעמוד שלי, מתן מור תורג'מן, משפחת תורג'י. רובכם מכירים אותי כאן מהטיק טוק, ואתמול עלה בעמוד הטיק טוק שלי אתגר חדש שהכנתי, ריקוד חדש לעמוד, אתם יודעים שאני מורה לריקוד, ורציתי להכין אתגר חדש, והיום אני כאן כדי ללמד אתכם, וכמובן שאחרי שכולנו נלמד את הריקוד ותדעו לעשות אותו כמו שצריך, אתם מוזמנים לעמוד האינסטגרם שלי. ולעמוד הטיק טוק שלי ולרקוד ביחד איתי את הריקוד ואני אשתף אתכם בסטורי שלי באינסטגרם. טוב, אני מתחילה. אנחנו לוקחות את יד שמאל שלנו, הופכות אותה שהאגודל תהיה מקדימה ומניחות אותה על המותן. את יד ימין אנחנו מסובבות החוצה בצורה כזאת, רגל שמאל שלנו על קצות האצבעות. מכאן יש לנו 4 תנועות, 1 2, 3, 4, אנחנו מזיזות את המותניים. שוב, יש לנו 1, 2, 3, 4. מצוין, אני ממשיכה, אני לוקחת את יד ימין, אני שמה אותה ב-X על העצם שיש לי במותן, לוקחת את יד שמאל, שמה על המותן השנייה, ואז אני תופחת פעמיים, תופחת פעמיים. היה לנו X, X, לתפוח, לתפוח. מצוין, אנחנו מתחילות שוב מההתחלה. מפה יש לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. עכשיו אני עושה ואתן חוזרות אחריי. אני סופרת לכן ביחד. יש לנו 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 5, 6, 7, 8, מצוין. עכשיו אנחנו נעשה את זה ביחד ונתקדם עוד קצת. מכאן, 3, 4, ו-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. מכאן אני עושה ידיים, אני לוקחת את שתי הידיים שלי ליד שמאל, את שתי הידיים שלי ליד ימין, 1, 2, ביחד עם זה אני סוגרת את הרגליים, היינו בפיסוק, היינו פה. יש לנו לסגור רגל שמאל, לסגור רגל ימין. מכאן, 1, 2. אנחנו נחזור על זה שוב מההתחלה עד לכאן ואני מתקדמת. מכאן, 3, 4 ו-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2. אני מתקדמת, מכאן אני פותחת את רגל ימין ואני מסובבת ידיים למטה. עוד פעם, הייתי כאן, אני מסובבת את הידיים למטה. ואז יש לי ראש קטן, ראש. עוד פעם, היה לנו 1, 2, 3, 4. מפה יש לי החלפות של הידיים, אני מנסה לגעת עם כפות הידיים בכתפיים, ימין, שמאל, ימין, וזה קצת יותר מהר, טק, טק, טק. אני חוזרת, סיימנו פה. 1, 2, 3, 4, 5 ו-6. מפה אני לוקחת את רגל ימין, אני מצמידה אותה לרגל שמאל, ואני מרימה ידיים למעלה. 7, 8. נחזור על השמינייה הזו, סיימנו כאן את השמינייה הראשונה שלנו. יש לנו 1, 2, 3, 4, 5 ו-6, 7, 8. עכשיו אנחנו נעשה מההתחלה ועד לכאן. מוכנות? קדימה. לפה, 5, 6, 7 ו-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5 ו-6, 7, 8, כל הכבוד בנות ואני ממשיכה מכאן. יש לנו עוד קצת. הרמנו ידיים למעלה, אני מסתובבת קדימה, הרגליים נשארות אותו דבר, אני עושה קליק ביד שמאל, קליק כזה, יש לי קליק, להחליף, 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 חוזרות על זה 4 פעמים. רגל ימין היא הראשונה שמתקפלת מול יד שמאל. 1, 2, 3, 4. מכאן אני עושה 3 צעדים קטנים קדימה, עם הידיים אני עושה את אותו דבר, אני בעצם ממשיכה. ימין, שמאל,
ימין, לפתוח. אוקיי? אז הרגליים, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, לפתוח. וסיימנו עוד שמיניה, ועכשיו אנחנו עושות מההתחלה עד לפה, ונשאר לנו שמיניה אחרונה. אז קדימה, מוכנות? 5, 6, 7, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5 ו-6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5 ו-6, 7, 8. כל הכבוד בנות, אני רוצה לסיים את הריקוד. אז סיימנו כאן, מפה אנחנו הולכות אחורה, יש לנו ימין, שמאל. ימין, שמאל, פליה, לסגור, פליה, לסגור. שוב, אני חוזרת רק על הצעדים, סיימנו פה. ימין, שמאל, ימין, שמאל, צעד, לסגור, צעד, לסגור. עם זה, הידיים עושות דבר פשוט מאוד, הן פשוט עושות את זה, אוקיי? אז סיימנו פה, ויש לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ופה בעצם למדנו את כל אתגר הטיקטוק החדש שלי. אנחנו הולכות לחזור על זה מההתחלה עד הסוף, פעם אחת לאט ופעם אחת מהר. מוכנות? 3, 4, ו-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. 5 ו-6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5 ו-6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. מצוין בנות, אנחנו נחזור על זה עוד פעם אחת, ואז אתם תעברו לטיק טוק או לאינסטגרם כדי לנסות את האתגר ביחד עם מוזיקה. אז מוכנות? פעם אחרונה שלנו ביחד. אני מבקשת בכל האנרגיה שלכם מוכנות. 5, 6, 7 ו-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5 ו-6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5 ו-6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. כל הכבוד בנות, אני ממש ממש מודה לכם שצפיתם בסרטון שלי ולמדתם ביחד איתי את אתגר הטיק טוק שלי החדש. אתן מוזמנות להגיע לאינסטגרם שלי ולטיק טוק שלי ובעצם לעשות איתי ביחד את האתגר. אפילו העליתי סרטון בטיק טוק שאני מלמדת את האתגר. אני עושה 4 תנועות ואתם צריכים לחזור אחריי בדואט על 4 תנועות. אז אני מחכה לכם, תעלו, תתייגו ותעלו אצלי בעמוד הסטורי. תודה שצפיתם בעוד סרטון ביוטיוב שלי. ודבר חשוב, אני היום הולכת להתחיל אתגר חדש. אני הולכת לאכול לפי האלף בית. אני הולכת לאכול מאלף ועד תף. אני לא יודעת כמה ימים זה ייקח לי כי זה מלא מלא ארוחות, אבל אני הולכת להתחיל היום. אז מי שעוד לא נרשם לערוץ, זה בדיוק הזמן להירשם לערוץ, ללחוץ על כפתור הפעמון ולהיות ביחד במשפחה שלנו. אוהבת אתכם.